אנחנו עוסקים היום בפולינומי לז'נדר. אז קודם כל, יש משהו אחד שאני חייב לכם שיעור שעבר, וזה עניין ש... זאת אומרת, זה עניין שאני טעיתי בו. אוקיי, תשמעו, פולינומי לז'נדר הם הפתרון הרגולרי של משוואת לז'נדר. למשוואת לז'נדר יש גם פתרונות לא רגולריים. למען האמת, יש פתרון אחד ספציפי שהוא לא רגולרי. הוא לא מעניין אותנו מפני שהוא לא מופיע אף פעם בהקשרים פיזיקליים, מפני שאוקיי, פולינומי לז'נדר מופיעים בהקשר של פתרון של משוואות דיפרנציאליות בקורדינטות כדוריות, ושם לעולם לא צריך את הפתרון הלא רגולרי. זה לא קורה. מה זה? הוא מתבדר ב-x שווה 1. כן, הוא מתבדר ב-x שווה 1. אתה מדבר על הפתרון ש-a1 לא מתאפס ו-k שווה ל-1? אתה יכול לחשוב על זה כעל הפתרון הזה, או... זה פתרון שאיננו, זאת אומרת שהטור שלו לא נעצר והוא מתבדר. מה זה? כן. דרך אגב, אתם תראו קצת בהמשך שלפעמים סוגיית הרגולרי או לא רגולרי זה משהו שקשור בשאלה של תנאי שפה. אני אסביר את הדברים האלה טיפונת. טוב, אתם תראו בשיעור הבא שהסיבה שאנחנו למשל דורשים שהערך העצמי של משוואת לז'נדר יהיה שלם קשור בטענה שבכתבים של אמורה פונקציית, אמורה פתרון להיות פתרון שאיננו מתבדר. למה? כי לכתבים אין משמעות מיוחדת. הרי את הבחירה, מה זה הקוטב של ההצגה הכדורית? אני בחרתי איפה יהיה ציר Z. אבל אם זאת בעיה עם סימטריה כדורית, זה אמור להיות לא משנה באיזה כיוון אני אשים את ציר Z. ולכן, זאת אומרת, כיוון שאין שום דבר מיוחד בנקודה הזאת, אין שום סיבה שתהיה שם סינגולריות, שאיננה במקומות אחרים. אבל במקרים אחרים שבהם תנאי השפה כן מאפשרים דברים כאלה, אז יכולים להיות מצבים של פתרונות לא רגולריים. למשל, אתם יודעים, נגיד, שנניח, פתרתם לדעתי את, אני יודע, משוואת שרדינגר של מחסום פוטנציאל או של בור פוטנציאל. וראיתם שנניח, הפתרונות חייבים להיות כאלו שדוחים לפלוס מינוס אינסוף. כי לא יכולה להיות שם. כי אנחנו רואים את זה משיקולים של תנאי שפה. בפלוס ומינוס אינסוף, אם הפתרון יהיה מתבדר, אז תהיה שם איזשהו, יקרה שם משהו לא הגיוני. תהיה שם יותר מדי הסתברות, כל מיני בעיות כאלה. אבל, במידה ואנחנו מדברים על מחסום סופי, או אם האינסוף לא נמצא בבעיה, אז הפתרונות המתבדרים הם כן חוקיים. ויכולים להיות חלק מהפתרון. כלומר, הדברים האלה קורים גם במקרים שלנו, למשל, יש כל מיני דברים שיכולים להיות, שיש להם תנאי שפה, נניח, אם הטוף הוא טוף עגול לחלוטין, אז יש לו תנאי שפה מסוימים, אבל אם הטוף הוא רק טוף שהוא גזרה, אז יש לו תנאי שפה אחרים. אם הטוף לא מכיל את הראשית, כלומר, אם הטוף הוא טוף טבעת, אז יכולים להיות כל מיני דברים שיאפשרו לו להיות לא רגולרי בראשית, כי הראשית לא בתוך הטוף. דברים כאלה. אז לכן, אני אגיד שלהבדיל מהפתרונות הלא רגולריים של בסל, שאנחנו לפעמים צריכים אותם, או מהפתרונות הלא רגולריים של לגר, שלפעמים כן צריכים אותם, בלז'נדר זה לא קורה אף פעם, ולכן, כפי שאמרתי לכם, יש דברים שאני מקפיד לשכוח, כי אני לא צריך אותם, אז... זה היה אחד מהם. לא אמרתי שבפתרון בפולינומים משתמשים בשביל ליצור בהפרדת המשתנים הכדורית. האמת היא שאני בינתיים, אני נותן לכם נאום על משהו שעוד לא לימדתי, אז זה קצת מקשה על ההבנה עד הסוף, אבל אני מבטיח אני לא יודע אם נספיק בתחילת הבאות בשיעור הזה, אבל בוודאי בשיעור הבא אנחנו כבר נעשה את הפרדת המשתנים הכדורית
נראה את איפה מופיעה משוואת לז'נדר, ואז... כן, ואז נהיה יותר חכמים. אבל היום אנחנו עוסקים דווקא ב... נראה, כן. לא. לא. או-או-או. טוב. היום אנחנו עוסקים ב... בפונקציה היוצרת של פולינומי לז'נדר. וכתת נושאים, אנחנו נדבר על אחד, פיתוח מולטיפולים, שקשור לפונקציה היוצרת של, פולינומי לז'נדר, ושתיים, הוכחה שקושרת בין הפונקציה היוצרת למשוואה הדיפרנציאלית. ובדרך, סליחה, זה כבר יהיה הנושא השלישי, בדרך נדבר על נוסחאות רגרסיה הפולינומים. טוב, אז, אז אני מזכיר שדיברנו על הפונקציה שבתור התחלה פשוט המצאתי אותה. הפונקציה הזאת שהיא אם זאת פונקציה של שני משתנים של x ושל t ושאם אנחנו נפתח אותה לטור ב-t נקבל מקדמים שתלויים ב-x והמקדמים האלו בטור טיילור של הפונקציה הזאת הם פולינומי לז'נדר. כך אמרתי, וגם בדקנו עבור איזה אחד או שניים, וראינו שזה יוצא בסדר. אוקיי. עכשיו, אני רוצה שנראה מה... והזכרתי, מה שראינו בסוף שיעור שעבר, זה שהפונקציה הזאת היא לא סתם פונקציה, כי היא קשורה אם אנחנו מסתכלים על מטען במערכת צירים כדורית, מטען שמוזז מהראשית, Q במרחק A, לאורך ציר Z, ואני מסתכל בנקודה R, ואני שואל מהו הפוטנציאל פה, עכשיו, אז אנחנו, הפוטנציאל פה כמובן תלוי בזווית, בזווית תטא. הוא לא תלוי בזווית פי, כי אנחנו על ציר Z, ומה שראינו זה שהפוטנציאל ששווה ל-Q חלקי, נשים את המטען הזה פה, כדי שיהיה לנו יותר נוח. אז זה שווה ל-Q חלקי ערך מוחלט של R מינוס AZ, שווה לפי משפט הקוסינוסים, Q חלקי R נשאר בחוץ, וכאן אנחנו נשארים עם 1 חלקי שורש 1 מינוס 2 קוסינוס תטא A חלקי R, פלוס A חלקי R בריבוע. וזאת הפונקציה היוצרת, כלומר, שבאופן מיידי אני יכול לכתוב, בהנחה שאנחנו מקבלים את הפיתוח הזה, שהפוטנציאל ב-R, או נכתוב את זה אפילו אחרת, הפוטנציאל במרחק R ובזווית תטא, הוא Q חלקי R, סכום על N, Pn של קוסינוס תטא, כפול A חלקי R, חזקת N. אז בואו למשל, נראה איך נראה הפוטנציאל של, עם הדרך הזאת אפשר מהר מאוד לפתור
הרבה מאוד בעיות יחסית פשוטות באלקטרוסטטיקה. למשל, דוגמה, ניקח את המקרה הבא. יש לנו שני מטענים הפוכי סימן במרחקים הפוכים. פה יש לנו את פלוס Q, נשים פה את המינוס דווקא. ופה פלוס Q הם שווים בהפוכי סימן ובמרחקים של A ומינוס A. ואני שואל מה הפוטנציאל פה? טוב, אז כעיקרון יש כל אחד מהם נותן את אותה תרומה. אז זאת אומרת, אז פאי בנקודה R ותטא, אז פאי של R ותטא יהיה שווה, אוקיי, יש לנו שתי תרומות. יש לנו מהעליון את אותו דבר, קוסינוס תטא A חלקי R חזקת N, ומהתחתון אז יש לנו, קודם כל נשים לו מינוס Q חלקי R, עכשיו סכום על N, PN של קוסינוס תטא עדיין, אבל עכשיו A הפך להיות מינוס A. אז פה יש לנו A חלקי R בחזקת N כפול מינוס 1 בחזקת N. ואתם יכולים לראות שאוטומטית כל האיברים הזוגיים מתאפסים. מה זה? כי, אוקיי, המטענים הפוכים, וכיוון ש... טוב, אני יכול לכתוב פה, כמובן שמלכתחילה אפשר לכתוב את זה כך. נשים פה את מינוס A, אבל את מינוס A אפשר להוציא את המינוס 1 החוצה. ואז השארנו את זה ככה. זאת אומרת, שאז יש לנו פה את... אז אם נסתכל, כל האיברים הזוגיים נופלים, ולכן אנחנו, איבר האפס נופל. האיבר הראשון שנשאר הוא האיבר של n שווה 1. אז יש לנו פעמיים q חלקי r כפול מה? כפול p1 של קוסינוס תטא כפול a חלקי r. ועוד פעמיים פי שלוש, A חלקי R בשלישית וכולי. עכשיו, בהנחה ש-A קטן, אם אני מניח ש-A הוא איבר קטן, אז האיבר הזה יהיה הדומיננטי. ופי אחד של קוסינוס תטא זה פשוט קוסינוס תטא. כלומר, הדבר הזה בהנחה של-A קטן, הוא יהיה, אני אכתוב את זה פה, בקירוב שווה לפעמיים Q חלקי R בריבוע, QA חלקי R בריבוע, כפול קוסינוס תטא. מה זה? מה זה? פה? כן, ויש הווירוס לצנרב אותה. זה אותו אחד. כן, אין... זה רק כדי שנדע משני הצדדים. אוקיי. זאת אומרת, הדבר הזה נקרא דיפול חשמלי. ובואו נראה לפחות שהפתרון שמצאנו הגיוני. בואו נראה למשל, על ציר ה-X, הפוטנציאל אמור להיות? 0, כי התרומה שלהם מתבטלת, ואכן שם הקוסינוס הוא 0 הזה. בסדר. לאורך הציר, אמור להיות הבדל, הבדל מקסימלי, והדבר הזה נקרא שדה דיפול. איך תטא נמדדת מהראשית. היא אותה תטא. תטא מאפיינת את הנקודה, לא את המטען. עכשיו,
ובאופן דומה אתם יכולים עכשיו לנסות לחשוב על כל מיני פתרונות של נגיד בעיות מהצורה Q מינוס 2Q Q כן. איזה איבר מוביל יהיה פה? של המינוס של Q, המתן הרגיל שלו. מה זה? השדה הרגיל, הפריטה הרגיל של המינוס של Q יהיה, הוא יהיה חלקי 1 חלקי 4. הוא הולך כמו 1 חלקי 4 ואין לו שום תיקונים. כן. ואלו? נכון. אז אוקיי, זאת אומרת, עכשיו, שנייה, תסתכלו. כעיקרון, כאמרתי לכם, טוב, אז בואו נסתכל על הדבר הזה. תראו, מה יהיה פה? האמת היא שלא צריך יותר מדי לחשוב. אני, אז פה יהיה מה? יהיה לנו תרומה, הנה, כאן אנחנו נמצאים בנקודה R, יש תרומה ממנו, יש תרומה ממנו, יש תרומה ממנו. הזווית היא אותה זווית תטא, והמרחק הזה הוא אותו מרחק R, ואנחנו יכולים בקלות לרשום לכך שהפוטנציאל הוא מה? מינוס 2Q חלקי R ממנו, פלוס Q חלקי R סכום על N פי N של קוסינוס תטא, אופה. A חלקי R בחזקת N, פלוס אותו דבר ממנו, נכתוב את זה פה מתחתיו, Q חלקי R סכום על N פי N של קוסינוס תטא. A חלקי R בחזקת N כפול מינוס 1 בחזקת N, אותו סיפור. ועכשיו, כעיקרון, אתם יכולים לראות שמשני הטורים האלו תישארו הפעם רק עם האיברים הזוגיים. כל האי-זוגיים הפעם דווקא ייפלו. אבל האיבר הזוגי הראשון, שהוא 0, שמכיל פה את Q חלקי R כפול P 0, שזה 1, ו-Q חלקי R כפול P 0, ששוב 1, אז הוא יתבטל עם זה. לכן האיבר הראשון במקרה הזה ילך כמו Q חלקי R בשלישית כפול A בריבוע כפול P2 של קוסינוס תטא. זה לגמרי הגיוני מפני ש אתם יכולים להסתכל על זה בשתי צורות. אחת זה להגיד, טוב, מה עושה פי אחד? את פי אחד זה דיפול. מה זאת אומרת דיפול? העובדה הזאת שיש שני מטענים, הפוכי סימן, עם מרחק ביניהם, זה משהו שאם המרחק ביניהם הוא אפס, אז הפוטנציאל הוא כלום. ברגע שהמרחק ביניהם קיים, יש איזשהו פוטנציאל, הפוטנציאל הזה הוא פוטנציאל דיפול. לפחות, כלומר הוא בסדר מוביל פוטנציאל דיפול, בהנחה שהמרחק ביניהם קטן, אז הוא בעיקר דיפול. האיברים הבאים פחות חשובים. אם תרחיקו אותם מאוד, אז זה כבר לא יהיה רלוונטי. אבל כל עוד R, אנחנו מסתכלים במרחק שהוא משמעותית גדול מהמרחק ביניהם, אז אנחנו רואים התנהגות שהיא בעיקרה דיפולית. וזה גם הגיוני, מפני שכאמור, האיבר הראשון, ה-Q חלקי R של זה וה-Q חלקי R של זה מבטלים אחד את השני, ואנחנו נשארים רק עם האיבר הבא, שהוא המוביל. מה זה? איפה? פה? P1 של X הוא X. עכשיו, ופה דרך אגב אפשר להציב את P2, שזה 3X בריבוע חלקי 2 מינוס חצי. אבל ובמקרה הזה, אם נסתכל על זה לרגע, יש פה שני דיפולים הפוכי סימן. יש פה את הדיפול Q מינוס Q במרחק A, ויש פה את הדיפול מינוס Q Q, גם כן במרחק A, והם לא בדיוק באותו מקום, ולכן כדיפולים הם מבטלים אחד את השני, אבל האיבר הבא עדיין משמעותי. לדבר הזה קוראים קוואדרופול. והבא יהיה אוקטפול, זה כמו סטיית דקל, נכון? זה מומנט שני של
אני לא חושב שזה בדיוק אותו דבר. כלומר, זאת אומרת, מבחינת סדרים כן, אבל חוץ מזה אני לא בטוח שזה בדיוק אותו דבר. אבל כן, כלומר, אז, ולכן הדבר הזה נקרא פיתוח במולטיפולים, ולמה פיתוח? כרגיל בפיזיקה, אם יש פיתוח, הכוונה היא ללכת איתו עד איבר אחד, אולי שניים. וכאמור, הדברים האלה נכונים אם יש לנו אטום. אז מה יש באטום? יש אלקטרון וגרעין. האלקטרון והגרעין אינם בדיוק באותו מקום. לכן האטום באופן יסודי הוא דיפול. עכשיו, למה נוח לי לדבר עליו ממש כדיפול? כי המרחק בין הפרוטון לאלקטרון, מה לעשות, מאוד קטן. אז בהנחה שאני עובד במרחקים סבירים מהאטום הזה ולא ממש נמצא כמעט בתוכו, אז אני אוכל להסתפק לגמרי בעובדה שהאטום הזה הוא לצורך העניין דיפול, בלבד. והוא קורן כדיפול. כלומר, השדה סביבו, כמעט בכל מקום, הוא שדה שהוא בעיקר דיפולי. אם נלך מספיק רחוק, הוא אפס. אוקיי? אבל אני לא מתעניין בשאלה מה... נכון, האטום ניטרלי, וממש רחוק ממנו, השדה הוא אפס. אבל כשאתה מתקרב, אתה רואה את העובדה שהאלקטרון והפרוטון אינם בדיוק באותו מקום, ולכן יש איזשהו דיפול. אז מכאן בא הצורך, מכאן בא השימוש בפונקציה היוצרת של פולינומי לז'נדר, למשל באלקטרוסטטיקה. ועכשיו, אז דיברנו קצת על פיתוח מולטיפולים, ואני רוצה עכשיו לדבר על קצת נוסחאות רגרסיה לפולינומים, כשכעיקרון אנחנו הולכים בדרך לעבר משוואת לז'נדר מתוך הפונקציה היוצרת. טוב. לפני זה, סליחה. אז אנחנו... לפני שאני רוצה לדבר על נוסחת רגרסיה לפולינומים, אני רוצה לדבר על נוסחה סגורה לפולינומי לז'נדר. תראו, כעיקרון, אנחנו יודעים הכל על פולינומי לז'נדר, חוץ מאשר לכתוב אותם באופן מפורש, כי בינתיים יש לנו רק נוסחת רקורסיה, שקושרת את המקדמים אחד לשני, ואם אנחנו רוצים לחשב את פולינום לז'נדר מסדר 7, אז אנחנו נצטרך לעבוד קצת. ומה שנחמד בפונקציה היוצרת זה שהיא מאפשרת להגיע לנוסחה סגורה של ממש, ובואו נראה איך. אז אני רוצה להזכיר לכם, או למי שלא לגמרי זוכר, אתם זוכרים למשל, יש נוסחה שאחד חלקי אחד מינוס Q שווה לאחד פלוס Q פלוס Q בריבוע וכולי. טוב, הנוסחה הזאת לא כל כך שימושית, אבל אחד חלקי שורש אחד מינוס Q שווה לטור הבא, אחד פלוס חצי Q פלוס אחד כפול שלוש חלקי שתיים כפול ארבע Q בריבוע פלוס אחד כפול שלוש כפול חמש חלקי שתיים כפול ארבע כפול שש Q בשלישית וכולי. למה אני מזכיר לכם את, את הטור הזה? כי יש לנו, הפונקציה היוצרת היא 1 חלקי שורש 1 מינוס 2XT פלוס T בריבוע. אז נסתכל על זה כ-Q. 2XT מינוס T בריבוע הוא מבחינתי Q. והדבר הזה לכן, אפשר לכתוב את זה, האמת היא שפה הייתי צריך להוסיף, אבל לא נשאר לי מקום. אני אכתוב כאן שזה שווה ל... כן, סכום על n מ-0 עד אינסוף, 2n עצרת חלקי 2 בחזקת 2n כפול n עצרת בריבוע כפול Q בחזקת N. זה לא זה. זה זה.
אז אני עכשיו משתמש בנוסחה הזאת שרשמתי כאן, שני n. כן. 1 חלקי שורש 1 מינוס q הוא הנוסחה הזאת, אתם יכולים לבדוק שהאיבר ה-n פה נראה ככה. אתה יכול... מה זה? לא. המונה הוא 2n עצרת, כלומר מ-1 עד 2n. אבל הוא מחולק ב-2 בחזקת 2n, כפול n עצרת בריבוע. כל האיברים הזוגיים, פלופ, נעלמים החוצה. אוקיי. מה, להוכיח את זה? אני לא אסביר. בעיקר מפני שאני לא זוכר. בכל זאת, תשמעו, יש דברים שנגיד, יש מה שנקרא טורים ידועים. זה אחד מהם. טוב, ולפיכך, אז הדבר הזה הוא, אוקיי, סכום על n מ-0 עד אינסוף, 2n עצרת, חלקי 2 בחזקת 2n, n עצרת בריבוע, כפול 2xt מינוס t בריבוע בחזקת n. אוקיי, עכשיו תראו, אני רוצה להגיע למשהו מהצורה. אנחנו רוצים להגיע למשהו מהצורה, אני רוצה לקחת את הדבר הזה ולהציג אותו כסכום על, נקרא לזה n, מ-0 עד אינסוף, משהו של, שתלוי ב-x, כלומר הדבר הזה יהיה פולינום pm של x, אבל בעיקר העניין אני צריך, פה צריך להיות t בחזקת m. נכון. כלומר, הבעיה היא שפה יש חזקה של t פעם אחת מכאן ופעם אחת מכאן, אז כשאני רוצה לברר מה הם האיברים שנותנים, בתוך הטור הזה, כל האיברים שנותנים t בחזקת m, אז הם יופיעו מכל מיני מקומות. אולי מ... פה בחזקת m וכלום מזה, או מפה בחזקת m חלקי 2 וכלום מזה, וכל מיני קטעים באמצע. לכן צריך, מה לעשות? לפתוח את הסוגריים ולאסוף את כל האיברים שהחזקה הכוללת שלהם היא m. אז אנחנו, קודם כל, נעשה את זה לאט, אז זה, המטרה היא זאת, אבל עכשיו אנחנו כותבים מה השוויון של הדבר הזה, אז השוויון הוא, זה שווה לסכום על n, כן, שני n עצרת. עכשיו פה נכתוב סכום על k מ-0 עד n, של מה? האמת היא שאפשר להוציא... אפשר להוציא t ב-n החוצה. מה זה? אני פותח את הסוגריים. תראו, אני מוציא מפה t החוצה. אז קודם כל בואו נעשה את זה כאן. אני מוציא t החוצה, זה נהיה ככה, ופה מופיע t בחזקת n. ועכשיו אפשר לפתוח את הסוגריים של הדבר הזה, וזה בינום n על k. 2x בחזקת n, t בחזקת, סליחה, 2x בחזקת k, t בחזקת n מינוס k. אוקיי.
מה זה? ודאי, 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 צריך. כן, כן, בהחלט. סליחה, אוקיי, בואו נעשה לעצמנו. אני רק מקל על עצמי קצת, מינוס 1 בחזקת K כמובן שצריך להיות, ואני הופך את הסדר, T בחזקת K, 2X, בחזקת N מינוס. אז אם כך, עכשיו את ה-T בחזקת N אני לוקח בחזרה פנימה, ואנחנו נקבל כאמור, יש פה את הסכום על N, על כל הדבר הזה לא השתנה כלום, כפול סכום על K של N על K, מינוס 1 בחזקת K, T בחזקת N פלוס K, כפול 2X בחזקת N מינוס K. מה? רק הכנסתי בחזרה את ה-T ב-N פנימה. אוקיי, עכשיו צריך לשים לב שבעצם ו-K כאן רץ מ-0 עד N. N רץ מ-0 עד N סוף. זאת אומרת שהדבר הזה, אם אנחנו מסתכלים, זה סכום דו-ממדי שכעיקרון, בואו נסתכל ככה. זה יהיה N וזה יהיה K. פה יש לנו N שווה 0, N שווה 1, N שווה 2, N שווה 3 וכולי. וכאן יש לנו את K שווה 0, K שווה 1, K שווה 2. וכולי. מה? נכון. ולכן יש פה איברים שהם בוודאות אפס, שאנחנו לא... למעשה כל המשולש הזה, בואו נראה. רק חצי העליון של המשולש, פה אין כלום, גם פה אין כלום, גם פה אין כלום וכולי. בכל המקומות האלו אין שום דבר. ועכשיו, אם אנחנו מדברים על לאסוף את החזקות, אז כאן יש לנו... את, פה מופיעה החזקה רק T ב-0, היא מופיעה פעם אחת. ב-K שווה 0 ו-N שווה 1, מופיעה החזקה מה? כן, אוי, לא, X זה לא דבר נוח. נעשה ככה, טוב? מה זה נכנס לתוך הלוח? זה לא. אוקיי, עכשיו, תראו, אז בואו נראה שנייה. כש-K שווה 0 ו-N שווה 1, אז החזקה היא T בחזקת 1 ו-2X בחזקת 1. אז פה יש איזשהו מקדם x בחזקת 1, t בחזקת 1. לעומת זאת, כש-k שווה 1 ו-n שווה 1, אז החזקה פה היא t בריבוע וכאן היא 0. ויש מקדמים. כלומר, אז זה x בחזקת 0, t בריבוע. בואו נראה עכשיו מה קורה עבור n שווה 2 ו-k שווה 0. ב-k שווה 0 ו-n שווה 2, פה יש t בריבוע. ושני x בריבוע. אז פה מופיע x בריבוע, t בריבוע. עם מקדם, לא רשמתי את המקדם. עכשיו אתם כבר רואים ששני האיברים האלו, יש להם אותו מקדם של t בריבוע, ולכן הם יהיו רלוונטיים לנו. כלומר, דרך אגב, הנה p 0, הוא 1. הנה p 1. זה הדבר היחיד שיש פה, הוא x. הנה פי 2, הוא המקדם של t בריבוע. יש לו את x בריבוע ואת x בחזקת 0. באותו אופן אנחנו יכולים להמשיך ולראות שפה ב-k שווה 0, n בשלישית, k שווה 0, n שווה 3, אז יהיה פה, מה יהיה פה? x בשלישית, t בשלישית, וכאן יהיה k שווה 1, n שווה 3,
יופיע... נו, מה? X בחזקת... רגע, איך קוראים לו? 2 ו-1? אתה 2 ו-1, לא? אתה 5 ו-3. מה? אתה N שווה 2 ו-K שווה ל-1, אתה לא? ודאי, ודאי, כן, N שווה 2 ו-K שווה 1, סליחה. N שווה 2 ו-K שווה 1, אז... T בשלישית, ו-X בחזקת 1. אז שוב, הנה, משני אלו נוצר P3. ובאותו אופן אנחנו נמצא שמשלושת אלו ייווצר פי ארבע וכולי. אני כבר יכול לכתוב על זה שהנה, זה פי אפס וזה פי אחד וזה, אני אכתוב רק מתחתיו פי שתיים, על הדבר הזה נכתוב פי שלוש, על הדבר הזה אפשר יהיה לכתוב פי ארבע, וכמובן ש... באותו אופן יהיה כאן על השלשה הזאת פי חמש. אפשר אולי להחליף את המשתנים של הסכימה ל-N פלוס K ו-N מינוס K? אפשר לעשות את הדבר הזה, זה נכון, אפשר. אבל קודם כל בוא נבין מה אנחנו עושים. כלומר, אז אתם רואים שהאיסוף הזה, בעצם מה שהייתי צריך לעשות עכשיו באמת, זה למלא את הטבלה הזאת לא רק בחזקות אלא גם במקדמים. לאסוף אותם בזהירות ויפה עם כל ההצבות העדינות, זה צריך מחשבון בשביל הדברים האלה, זה לא... אבל... ולקבל את כל הפולינומים, אבל אתם רואים איך בונים את הנוסחה הסגורה, אני אכתוב לכם אותה עכשיו. ומתוך זה שעושים פשוט בדיוק את מה שנאמר עכשיו, מקבלים נוסחה סגורה, שאומרת, אוקיי, הדבר הזה שווה לסכום על n שווה 0 עד אינסוף, כאן יופיע משהו כפול t ב-n. המשהו הזה יהיה פולינום לז'נדר. המשהו הזה הוא סכום על k שווה ל-0 עד n חלקי 2 ערך שלם מלמטה. תכף תבינו למה זה נכתב ככה. מינוס 1 בחזקת k, 2n מינוס 2k עצרת חלקי 2 בחזקת n, k עצרת n מינוס k עצרת n מינוס 2k. עצרת. וכל הדבר הזה הוא פי n של x. איפה חסר לנו x, כמובן. צריכה להיות פה גם חזקה של x. x בחזקת n מינוס 2k. טוב, אוקיי. אז, טוב, אז אם כך, עכשיו, אם אתם רוצים פעם לחשב את פולינום לז'נדר ה-56, אתם תיקחו את הנוסחה הזאת ותציבו. לא, אתם לא תעשו את זה. אף אחד לא יעשה את זה. פולינומי לז'נדר, אפשר לפתוח איזה תוכנה מתמטית שחביבה עליכם, ואם אתם באמת רוצים את פולינום לז'נדר ה-56, אז תבקשו ממנה שתיתן לכם אותה, כי היא תעשה את הדבר הזה בשבילכם, נחמד, נחמד מצידה. והאמת היא, שכבר אמרתי לכם פעם, אם אתם באמת חושבים שאתם צריכים את פולינום לז'נדר ה-56, אתם בוודאות עושים משהו לא נכון. מה זה? כן. אם פי 1 ופי 2 מספיק לך. אוקיי, אז בוא נדייק. אתה צודק. בסך הכל יש לנו פה פיתוח, איזשהו פיתוח לטור, ותגיד לי איזה דיוק אתה רוצה. תכף נדבר קצת על הפיתוח בפולינומי לז'נדר, זה סוגיה מעניינת, תזכור את השאלה הזאת. אבל,
אוקיי. ואם היינו עוסקים עכשיו באנליזה נומרית, והיינו מחפשים, נגיד, פיתוח סופר מדויק לפונקציה סינוס X, שהיא פונקציה שאנחנו דרך אגב לא יודעים לחשב, באופן, אז, והיינו מחפשים איזשהו פיתוח סופר מדויק לפונקציה סינוס X, אז אולי באמת, והייתי מחליט שמשום מה אני רוצה להשיג את הפיתוח הזה בעזרת פולינומי לז'נדר, תכף נגיע למסקנה אם באמת יש לזה, אם זה רעיון טוב או לא טוב. זה דרך אגב רעיון הרבה יותר טוב מאשר טור טיילור. כלומר, אם אתם רוצים, אבל, אז אולי באמת אתה צודק. אבל, כאמור, אנחנו פיזיקאים. והבחירה הזאת, אתה צריך לבחור את המודל שלך, כך שהסטיות מדברים שאתה יודע יהיו קטנות ככל האפשר. כלומר, מלכתחילה, תעבוד ב... זאת אומרת, תעבוד... אם הייתם רוצים לפתור דיפול, כמו שדיברנו עליו קודם, של שני מטענים במרחק קטן אחד מהשני, והייתם עושים את זה בקורדינטות קרטזיות, זה היה יכול להיות פחות נעים. או... אז... כלומר... בקיצור, בדרך כלל, אתם תהיו במצב שבו... או בואו נודה על האמת. פיזיקאים יודעים לפתור שתי בעיות. וזהו. חלקיק חופשי ואוסילטור הרמוני. זהו. חוץ מ... וכל השאר? וכל השאר קירובים של זה. טוב, אז עכשיו, אוקיי, אז נדבר עכשיו על נוסחאות רגרסיה לפולינומים. אז זה באופן כללי מתייחס לתכונות מיוחדות, לקשרים מיוחדים בין פולינומי לז'נדר, והדבר שאנחנו עושים עכשיו הוא מאוד נפוץ, כלומר, גם בפונקציות מיוחדות אחרות את הדבר הזה אתם תראו. אז אמרנו, G של X ו-T, פונקציה היוצרת הזאת, היא 1 חלקי שורש 1 מינוס 2 XT פלוס T בריבוע. טוב, בואו נניח מה לגבי הנגזרת של G לפי T. מה זה? טוב, אין בעיה. מצד אחד, אבל אמרנו שזה שווה לסכום על n, p n, t ב n. אני לא חושב, לא רושם של x, אתם כבר יודעים שזה של x. אוקיי, אז אם ככה, מה זה? אני יכול לגזור את זה באופן פורמלי ומדויק לפי t, או שאני יכול לגזור את זה לפי הטור. ואחר כך אנחנו נרצה שיהיה איזשהו שוויון ביניהם. מה? כי אני רוצה להראות איזה שהם קשרים בין הפולינומים. זאת אומרת, בינתיים, bear with me, והדבר הזה יהיה ברור בקרוב. אז אוקיי, אז אני מסתכל עכשיו, אני גוזר את הפונקציה הזאת לפי t, אז בסך הכל מה שכתוב פה זה 1 מינוס 2 xt פלוס t בריבוע בחזקת מינוס חצי, וכל זה tag, אז זה... מינוס חצי כפול, נרשום פה 1 מינוס 2 XT פלוס T בריבוע בחזקת 3 חצאים, זה מה שיש למטה, ולמעלה יש 2 X מינוס פלוס T בריבוע. אוקיי. פלוס 2 T כמובן, פלוס 2 T, סליחה. אוקיי, אז השתיים הזה, שני השתיים האלה והשתיים הזה ילכו, ונשאר עם x מינוס t חלקי שורש, נכתוב את זה ככה, חלקי 1 מינוס 2 xt פלוס t בריבוע, כן? כפול g של x ו-t. נכון? מה?
לא חסר שלושה חצאים, מפני שאת השורש השארתי בתוך ה-G של X ו-T מלכתחילה. כלומר, אז עכשיו, וזה, אוקיי, אז המסקנה היא עכשיו, שמה שכתוב פה, שזה גזור, בואו נגזור את זה לפי הטור, אני יכול לכתוב פה סכום על N, PN כפול N, T בחזקת N מינוס 1, שווה לזה, שזה X מינוס T, חלקי 1 מינוס 2XT פלוס T בריבוע, כפול סכום על N, PN, T ב-N. עכשיו, אני יכול, עכשיו תראו, בסך הכל, אוקיי, אז יש לי, מהדבר הזה אני מתעלם, ואני מסתכל על השוויון בין זה לבין זה. בואו נכפיל ב-1 מינוס 2XT פלוס T בריבוע. הבנתי. טוב, אז אמרנו, אוקיי, 1 מינוס 2XT פלוס T בריבוע כפול זה סכום על N, PN, T ב-N שווה ל-X מינוס T כפול סכום על N, PN כפול N, T בחזקת N מינוס 1. ואם אנחנו רוצים להשוות איבר... נכון. כן, זה בהחלט הפוך, מתנצל. טוב, אבל עכשיו, אוקיי, אז אתם יכולים לראות שכאן יש, אנחנו הולכים להשוות את החזקות בשני הצדדים. אוקיי, בואו נפתח פה את הסוגריים, אז יש פה סכום על n, pn כפול n, t ב-n מינוס 1, פלוס, האמת היא שמינוס 2, סכום על n, x, p, n כפול n, t ב-n, פלוס, סכום על n, pn כפול n כפול t ב-n פלוס 1, זה צריך להיות שווה לסכום על n, x, p ב-n, t ב-n, ועוד פחות סכום על n, pn, t ב-n פלוס 1. טוב, עכשיו, תראו, נעביר את כולם לאותה חזקה של T. נזיז את N בכולם, ככה שבכולם נהיה באותה חזקה של T. כלומר, פה אני אשתמש, בואו נראה, מה המקדם, הרי כל, מה שכתוב בצד שמאל, כי הכפול חזקה של T שווה למה שכתוב בצד ימין, כפול חזקה של T. אז בואו נראה, מהאיבר הזה, מה נותן את החזקה של T? N פלוס 1, PN פלוס 1. נכון? בטור הזה, מה נותן את החזקה N ל-T, ל-T? PN פלוס 1 כפול N פלוס 1. בטור הזה, 2X, N, PN. בטור הזה, N מינוס 1, PN מינוס 1. וזה שווה... אוקיי, פה N יש לנו X, PN, מינוס PN מינוס 1. נכון? יפה. טוב, אז X, PN מהצד הזה ושני X, PN מהצד הזה. משהו חסר לי פה בסימן. שם מינוס. מה?
מה התבלבל לי בסימן? ודאי, ודאי. לא, זה בסדר, הכל בסדר, אין טעות בסימן. אז בואו ניקח, אוקיי. בואו נעביר את xpn לצד הזה, ואת כל מה שהוא רק pn'ים לצד השני, נקבל את המסקנה ששני x כפול n פלוס 1 pn שווה ל... כן, n פלוס 1 pn פלוס 1 ועוד n כפול pn מינוס 1. מה? צודק, x כפול 2n פלוס 1. עכשיו זה נכון. טוב, אפילו נכתוב את זה קצת יותר יפה. xpn. טוב, אז לזה התכוונתי כשאמרתי נוסחאות רגרסיה. זאת נוסחה שקושרת בין פולינומים מסדרים שונים. כלומר, במקרה הזה, אם אתם יודעים את pn ו-pn מינוס 1, אתם יודעים לחשב את pn פלוס 1. והפלא ופלא, pn פלוס 1 הוא עם חזקה אחת יותר גבוהה מאשר pn. שגם כן, כי יש פה את x כפול pn. מה זה? לא הבנתי. למה שיוכפל? תראי. חזקה של מה? אנחנו משמרים חזקה של t, לא חזקה של x. אוקיי, אז זאת הייתה דוגמה אחת לנוסחת רגרסיה. בואו נעשה עוד דוגמה זריזה. הסתכלנו כרגע, קיבלנו, אוקיי, הטריק הזה שעשינו הוא טריק מאוד נפוץ. ואפשר לעשות אותו שוב. הפעם, להסתכל על הנגזרת של G, לא לפי X, לא לפי T, אלא לפי X. כלומר, תסתכלו על מה שכתוב פה. ועכשיו אנחנו עושים את אותו דבר עם DG ל-DX. זאת אומרת, זאת נוסחת רגרסיה מספר אחת. לא, המונח רגרסיה הוא מונח כללי. זה, אתה יכול, אני יכול, את הדבר הזה אני יכול להחליט מי פה אני כותב כפונקציה של מי. אם תכתוב את pn פלוס 1 כפונקציה של pn ו-pn מינוס 1, אז זאת נוסחת רגרסיה. אז אמרנו שאנחנו גוזרים את זה לפי, ואם אנחנו גוזרים לפי x, אופס. אוקיי, אז מצד אחד זה שווה לסכום על n, pn tag t ב-n, כי הפעם גוזרים לפי x, ומצד שני, תבדקו אותי, זה שווה ל-t חלקי 1 מינוס 2xt פלוס t בריבוע, כפול סכום על n, pn t ב-n. מה כתוב פה? זה גזירת הטור, וזה g של x ו-t, כשהדבר הזה, אותו טריק שקרה שם קורה עכשיו, הפעם רק קצת יותר פשוט, כי גוזרים לפי x. הנגזרת הפנימית קצת יותר קלה. ואנחנו יכולים לעשות עכשיו את אותו דבר. כלומר, בדיוק אותו סיפור. נכפיל ב-1 מינוס 2xt פלוס t בריבוע את הצד הזה, פה נכפיל ב-t, ונאסוף את כל האיברים עם חזקה n. עבור t, ואז נקבל את, אוקיי, נכתוב את זה לרגע, 1 מינוס 2xt פלוס t בריבוע, סכום על n, pn tag t ב-n, שווה לסכום על n, pn t ב-n פלוס 1, ואם עכשיו אנחנו רוצים לאסוף את כל האיברים
עם חזקה, עם חזקה T ב-N, אז אנחנו נקבל פה את... בואו נניח שאנחנו אוספים את כל האיברים עם חזקה T בחזקת N פלוס 1, בסדר? אז מכאן, מהאיבר הראשון, מה ייתן את T בחזקת N פלוס 1? PN פלוס 1 טאג. אחר כך, מינוס 2X P ב-N טאג, PN טאג, פלוס PN מינוס 1 טאג, שווה ל... PN, מה? או בכתיב קצת אחר. PN פלוס 1 טאג פלוס PN מינוס 1 טאג שווה ל-PN פלוס 2X PN טאג. עוד נוסחה, הפעם אנחנו מקבלים קשרים בין הנגזרות של ה-PN'ים. פה היה לנו קשר בין משהו של הפולינום ה-N'י, קשור איכשהו לפולינום עם ה-N פלוס 1 וה-N מינוס 1. כאן יש את אותו דבר עבור הנגזרות של הפולינום ה-N פלוס 1 והפולינום ה-N מינוס 1. והאמת היא שמשני... זה לא אותו דבר. לא, זה לא יצא לי עם הנגזרות המשוואה, אז אתה תקבל את זה. אתה מוזמן לנסות. התשובה היא לא. שני הקשרים הם בלתי תלויים. אבל אתה יודע, זה תוך זמן קצר לבדוק. אבל אתה יכול למשל לראות שפה, כלומר, המקדמים יהיו שונים. זה נכון שיופיע פה PN פלוס 1 טאג ו-PN מינוס 1 טאג, אבל בצד השני יהיה משהו שמכיל את... זה גם PN טאג וגם PN. נכון. אבל המקדמים לא יסתדרו לך, כשהמקדמים יוצאים אחרת. אבל אם זה עושים את הזקנה, אבל נגיד X בריבוע, במקום האחד, הזקנה צריך להיות קשר, נכון? מה זאת אומרת X בריבוע? ב-X, T, ב-1 קשור, אז אם X בריבוע, אז כן. יכול להיות שכן, כלומר אם זה היה סימטרי, אז כן, כי אז הנגזרות היו אותן נגזרות. הייתה שם שאלה. אוקיי. כן. אם גוזרים את זה ולא מקבלים אותו דבר, אבל המקדמים של הפולינום עצמו, אני מקבל איברים של PN פלוס 1 ו-PN, אז איך זה הגיוני שהמקדמים לא אותו דבר? אנחנו לא כותבים את אותם ביטויים? כאן כתבנו, תשמע, מה עשינו בסך הכל? לקחנו פונקציה וכתבנו את נגזרתה המפורשת שווה לנגזרתה איבר איבר בטור. ומהדבר הזה קשרנו איזשהו קשר רקורסיה. אבל זאת לא הייתה אותה פונקציה. בפעם הראשונה עשיתי את זה עבור הנגזרת של G לפי T, שזה פונקציה אחת. ואחר כך עשיתי את זה עבור הנגזרת של G לפי X, זאת פונקציה אחרת. זה שיצאו לך קשרי רגרסיה אחרים, זה לא הפתעה? אז מה? אנחנו לא מפתחים את הפולינומים. אנחנו מפתחים את הפונקציה היוצרת. אוקיי. ועכשיו אני טוען שעם קצת מסאז' אפשר לקחת את הקשר הזה והקשר הזה ולהתחיל לגזור את האחד, להציב בשני, להפוך ככה, לעשות ככה, ובסוף יוצאת משוואת לז'אנדה. מה? זה מסאז', אנחנו עושים מסאז' למשוואה כדי לשכנע אותה ש... אוקיי. אז בואו נעשה את זה. אז בואו נראה. כן.
טוב, אז אני, אז בואו נתחיל ככה, נרשום פה את משוואה 1 שאמרנו שהיא כן. שני n פלוס 1 כפול x פי n שווה ל n פלוס 1 פי n פלוס 1 פלוס n פי n מינוס 1. עכשיו אני לוקח את המשוואה הזאת וגוזר אותה. אני גוזר אותה לפי x. אבל נדייק, אז פה יופיע 2n פלוס 1 כפול pn פלוס x pn tag שווה n פלוס 1 pn פלוס 1 tag פלוס n pn מינוס 1 tag. מה זה? ונאסוף כן רגע אוקיי עוד שנייה אחת, תכף אנחנו נעשה את זה מיד. אבל אוקיי, אז פה מופיע לנו סבלנות. אני עכשיו לוקח כן אוקיי, ממשוואה 2, אני מקבל מהמשוואה שם, אני מקבל ש-x pn tag שווה ל-pn פלוס 1 tag פלוס pn מינוס 1 tag מינוס pn חלקי 2. אני אציב את זה פה. ואז אני אקבל. אוקיי. שני n פלוס 1 כפול. שני n פלוס 1 חלקי 2. אני משאיר את זה בחוץ. ואז פה יש ככה. הוצאתי את החצי הזה החוצה, אז פה יש 2pn פלוס pn פלוס 1 tag פלוס pn מינוס 1 tag מינוס pn. אז מהדבר הזה אנחנו נשאר עם pn 1, וזה שווה ל-n פלוס 1 pn פלוס 1 tag פלוס n pn מינוס 1 tag. מה? יפה. או במילים אחרות, נעביר את כל ה-PN פלוס 1 tag ו-PN מינוס 1 tag לצד שלהם ונאסוף ונקבל ש 2N פלוס 1 כפול PN שווה אוקיי תבדקו אותי שזה יוצא בסדר. כן. PN פלוס 1 tag מינוס PN מינוס 1 tag. אוקיי. נקרא לזה 3. טוב.
תראו, יש לנו פה שני קשרים, לקחנו את משוואה 1 ומשוואה 2 והולדנו ממנה קשר חדש שנראה נורא דומה. אוקיי? כלומר זה ועוד זה שווה למשהו וזה פחות זה, Pn פלוס 1 מינוס, שווה למשהו אחר. לא, זה לא. זה כמעט. אבל... מה עם המקדמים, חביבי? טוב, אז עכשיו, בואו נראה. יש לנו את משוואה 3 ומשוואה 2. משוואה 2 פלוס משוואה 3 נותנת לנו זה פלוס זה, אז p tag n מינוס 1 הולך, p tag n פלוס 1 נשאר, ונקבל את p n פלוס 1 tag שווה n פלוס 1 Pn פלוס x Pn tag, וממשוואה 2 פחות 3 או להפך נקבל Pn מינוס 1 tag שווה ל, אבל נדייק, מינוס n Pn פלוס x Pn tag. עכשיו, לדבר הזה אני קורא 4 ולדבר הזה אני כרגע קורא 5. טוב, מה אני רוצה לעשות? תראו, קודם כל אולי כדאי לגזור עוד פעם אחת אם אנחנו רוצים שתהיה נגזרת שנייה. מה זה? עוד רגע. אוקיי. כן, אז את כן, אוקיי. אז עכשיו את 4, כלומר 4 הזזה באינדקס 1 לאחור, מה זאת אומרת? אני רוצה, פה יהיה כתוב Pn tag שווה ל-n Pn מינוס 1 פלוס x Pn מינוס 1 tag. זה בסך הכל לקחתי את המשוואה והזזתי אותה 1 אחורה. ואת משוואה 4, לא את משוואה 4, את משוואה 5 נכפול ב-x. אז מה יהיה פה? יהיה פה x pn מינוס 1 tag שווה למינוס n כפול x pn פלוס x בריבוע pn tag. עכשיו, את שני אלו נחבר. אתם יכולים לראות שה-x pn מינוס 1 tag משני הצדדים ילך, זה ייפול עם זה, ואנחנו נקבל pn tag שווה ל-x בריבוע pn tag, זה כבר טוב. מה זה? אוקיי, פלוס n pn מינוס 1 מינוס n x pn. אוקיי, אז מה יש לנו? בינתיים יש לנו 1 מינוס x בריבוע
PN tag שווה ל-N, PN מינוס 1 מינוס NX PN. זה כבר מתחיל להיראות בסדר. יש התקדמות בכיוון חיובי. ואם אנחנו רוצים, נוציא פה את N החוצה מחוץ לסוגריים, ונשאר עם זה. עכשיו. טוב. נגזור לפי X. אז מה יהיה לנו? אז יהיה לנו נוח. פה יופיע 1 מינוס X בריבוע PN תגיים. מינוס 2x pn tag, האיבר, הצד הזה הוא בסדר? תגיים, נכון, תגיים פה. וכאן יש לנו משהו קצת, פה יופיע n כפול pn מינוס 1 tag, מינוס x pn tag, מינוס PN. עכשיו מפה האמת היא שלא, לא מפה נכון. אוקיי. נכון. נציב את זה. למה נציב את זה? מה? לא, אבל יש עוד משהו. ה-XPN tag ירד, אז ה-XPN tag ייעלם, ולכן, וגם ה-PN מינוס 1 ייעלם. ואנחנו נשאר פה עם משהו כפול PN tag שכנראה יוכל לעבור לצד השני. לא, זה ייפול. אנחנו נשאר רק עם מה שאנחנו רוצים, האמת. כן. אז פה, כאן, אנחנו נציב את משוואה 5, ואז נקבל 1 מינוס x בריבוע pn תגיים מינוס 2x pn תג שווה ל-n כפול, מה יופיע לנו פה? מינוס n pn פלוס x pn תג מינוס x pn tag מינוס pn תרם תרם ונשארנו עם 1 מינוס x בריבוע pn תגיים מינוס 2x pn tag ועכשיו אתם יכולים להשתכנע שפה הולך להיות כתוב מינוס פלוס n, n פלוס 1 pn שווה ל-0 מה שהיה להוכיח. כלומר, פולינומי לז'נדר שהוגדרו על ידי הפונקציה היוצרת, אכן מקיימים את משוואת לז'נדר. איך אתה יודע שה-PNים האלה הם באמת פולינומים, והם לא הפתרון הלא-סינגולרי שלהם? לא, את זה אתה יכול, אם אתה רוצה, אתה תבדוק את הפונקציה היוצרת, הרי לפי הגדרתם הם, כלומר, הם הפולינום. אוקיי. אז, טוב. אוקיי. יותר מזה, זה גם ברור מנוסחאות הרגרסיה, כי פי 0 הוא 1, וממנו אפשר לבנות את כולם הלאה. אוקיי. אז, בזה פחות או יותר... גם אם זה יתאם, ואז לא היה קשר בין ה-X ל...
מה זאת אומרת? זה שעכשיו ה-L הוא N. לא, אבל אנחנו יודעים ש... מה שעשינו בפעם שעברה היה שלכל L מצאנו פתרון. הפתרון היה פולינום. הפתרון היה אחר. אוקיי. אז... טוב. טוב, בזה פחות או יותר סיימנו את אוקיי, את מה שהיה או, אני אגיד עוד דבר אחד לגבי פולינומי לז'נדר וזה, הזכרנו את זה בתחילת הדרך נוסחת רודריגז של פולינומי לז'נדר זאת אומרת אז ראינו המון הצגות לפולינומים. ראינו את נוסחת הרקורסיה של המקדמים, דרך מתוך פתרון פרובניוס. וראינו את הפונקציה היוצרת, שהיא דרך שיוצרת לנו כל מיני קשרים של רגרסיה בין הפולינומים, שבסוף גם הראינו שזה מגיע לאותה משוואה. עוד הצגה של הפולינומים, וזה משהו שבא ללמד אתכם שכאשר יש פונקציות שמצד אחד הן חשובות, ומצד שני, הן לא נכתבות בצורה נורא פשוטה, אז מוצאים המון דרכים להסתכל עליהן מפה ומפה, כי לפעמים זאת נוחה ולפעמים ההיא נוחה. אבל, אז נוסחת רודריגז אומרת, Pn של x שווה 1 חלקי 2 ב-n. n עצרת. גזור לפי x n פעמים את הביטוי x בריבוע מינוס 1 בחזקת n. עכשיו, תראו. דרך אגב, אוקיי, משהו שאתם, משהו שאני רוצה שתשימו לב אליו, טוב, אז א', בואו נחליט, האם הדבר הזה נכון? אז אפשר לבדוק כמה ראשונים ולגלות שלפחות לפי לכמה ראשונים זה בסדר. יש עוד כמה דברים שאפשר לשים לב אליהם. הדבר הזה הוא פולינום, x בריבוע מינוס 1 בחזקת n, זה פולינום עם חזקות זוגיות, ממעלה 2n. נכון? החזקה הכי גבוהה היא x בחזקת 2n. אם גוזרים את זה n פעמים, מגבלים פולינום בחזקה n. הפולינום הזה יכיל רק חזקות זוגיות או אי זוגיות, אז כל הדברים האלה הם פחות או יותר בסדר. יש עוד משהו שרציתי להגיד לכם על הנוסחה, אני לא הולך להוכיח את זה, דרך אגב. כלומר, אני לא הולך להוכיח לכם את ההצגה הזאת, אבל היא הצגה שימושית לכל מיני דברים, אבל יש משהו אחד שכן כדאי לשים לב אליו, וזה, אתם זוכרים שבפיזיקה בעצם, וזה אתם תראו עוד כמה פעמים, הפולינום הוא לא כל כך מעניין אותי כפונקציה של x, הוא מעניין אותי כפונקציה של קוסינוס תטא. ראיתם את זה כבר במולטיפולים. אנחנו בדרך כלל מתעניינים ב-Pn של קוסינוס תטא. x הוא קוסינוס תטא. עכשיו, אז מה כתוב פה? טוב, פה כתוב גזור לפי קוסינוס תטא. n פעמים, זה לא נראה נחמד כל כך. מה כתוב פה? זה סינוס בריבוע. זאת אומרת, זה כמעט, זה מינוס סינוס בריבוע. אחד מינוס x בריבוע עם x הוא קוסינוס תטא. אוקיי, כן, אבל עכשיו... זה, לא עשיתי לכם את זה יותר פשוט. כלומר, מה שכתוב פה, אז בעצם זה, בואו נראה, מה צריך לגזור? אז צריך לגזור את סינוס תטא בריבוע, אבל בחזקת 2n, כפול מינוס 1 בחזקת 2n. עכשיו... מה? n. נכון. טוב, אז את המינוס 1 חזקת n אפשר להוציא החוצה, בסדר, אבל 1 חלקי 2 ב-n, n נצרת. אז
אוקיי. עכשיו, האמת היא ש... נוסחת רודריגז כמעט יוצאת מהדריבציה של פולינומי לז'נדר מתוך... זאת אומרת, אז מה שעשינו עכשיו זה בעצם ככה. כלומר, בינתיים, בואו נסכם קצת. בינתיים, הצגתי לכם בהתחלה את אופרטור לז'נדר, בתור פשוט הצנחתי אותו מהשמיים. סיפרתי לכם כמובן שהוא קשור איכשהו להפרדת משתנים בקורדינטות כדוריות, אבל עוד לא הראיתי לכם. ואז פתרנו אותו בפרובניוס, ראינו פתרונות. מצאנו פולינומים. אחר כך דיברנו על הפונקציה היוצרת. לפונקציה היוצרת נתתי לכם משמעות פיזיקלית. ושם, לפחות מהמשמעות הפיזיקלית של הפונקציה היוצרת, היה ברור שכן, אנחנו מסתכלים על הפולינומים האלו כפונקציה של משהו שהולך בין מינוס 1 ל-1, אבל המשהו הזה הוא לא סתם x שהולך בין מינוס 1 ל-1, אלא הוא הקוסינוס תטא של הזווית הפולארית של, של ההצגה הכדורית. ובאמת שם היה ברור שאנחנו, לפחות מתוך המשמעות הפיזיקלית, מה שמעניין אותי זה Pn של קוסינוס תטא. אותה פונקציה יוצרת גם אפשרה לי להגיע לראות שאותם פולינומים שמוגדרים על ידי הפונקציה היוצרת באמת מקיימים את משוואת לז'נדר, לכן שני החלקים האלו נקשרו. ועכשיו אתם גם יכולים להבין שנגיד פה, המשוואה שממנה זה יבוא, יהיה שם 1 מינוס x בריבוע, שבעצם זה יהיה סינוס בריבוע תטא, ואנחנו נהפוך אותו ל-1 מינוס x בריבוע, ויהיו כל מיני דברים שנגזרים לפי קוסינוס תטא, ולא לפי תטא. אז על כל זאת ועוד בשיעור הבא, כי מה שנעשה בשיעור הבא יהיה באמת לעשות הפרדת משתנים למשוואת הגלים, או למשוואת שרדינגר, או לאיזה משוואה שאתם רוצים, לקחת את הלפלסיאן ולהציג אותו פעם אחת בקורדינטות צילינדריות, ולראות מה זה אומר, ופעם אחת בקורדינטות כדוריות ולראות מה זה אומר, והעניין הוא ש... והמטרה היא לעשות הפרדת משתנים שם, ומה לעשות? מקבלים משוואות קצת אחרות, אחת מהן היא משוואת בסל, אולי נטפל בה בסוף הקורס, השנייה היא המשוואה שיוצרת הרמוניות ספריות, שפולינומי לז'נדר הם החלק שתלוי בתטא של אותן הרמוניות ספריות. יש כנראה גם חלק שתלוי בפי. אז בכל הדברים האלו נטפל בשיעור הבא, ובינתיים להתראות.